שם טוב צוריה. עירית אקסלרוד. יוני מונג'ק. רחל פלר. שם אורלי. יושי שיבן. אלון ברנוביץ'. אורי הלוי. וידנה קרנברג. שלמה פרנקל. דד חלף. נוי אלון. משה צור. יוסי פרידמן, ג'וסף פרידמן, as in ג'וסף פיליפ פרידמן. שנילה פלסנר. אמי. אורי. אורי דנבור. אלכס מייטליס. וסלומי. מיקי אנקבה. ירון טל. אילן פיבקו. פיצו קדם באדריכל. אדריכל. ארכיטקט. I'm a designer. מעצבת תכשיטים. אדריכל ובוני ערים. אדריכלי. בעלה ושותפה במשרד. אדריכל. אדריכל פנים. מעצב פנים. אוצרות ויוזמות. נמצא אדריכלות. אדריכלית. אני אדריכל. לא מפתיע גם אדריכל. אדריכל בהשכלתי. מעצב פנים ומשורר בין השאר. ארכיטקטים. Yes, and I'm the CEO of Caesarstone.